היום נדבר על האפשרות הזאת של עבודה עם מסמכים, יצירת מסמכים בקנווה. וזה פתרון נהדר למי שפתאום אולי אין לו אופיס, אולי האופיס נתקע, אולי לא מסתדר כל כך עם מסמכי גוגל, לא משנה מה, וצריך לכתוב מסמך, אוקיי? אז בואו נראה. אנחנו כרגע בדף הבית, ואנחנו לוחצים כאן על מסמך. קיבלנו כאן דף, ממש כמו מסמך וורד, וכאן למעלה יש לנו את הסרגל, שדומה מאוד לכל הדברים הבסיסיים, לכל הפעולות הבסיסיות של עבודה עם טקסט. וכתוב לנו פה, תתחילו להקליד או תלחצו על כתיבת קסם. כתיבת קסם זה הכפתור שמופיע פה למעלה, עם הסמל הזה. אז בואו נראה קודם כל איך אנחנו מתחילים להקליד, אוקיי? אני יכולה לכתוב שלום לכולם. פשוט הקלדתי טקסט. כרגע זה מאוד גדול, כי זה מוגדר פה על כותרת. אני יכולה גם לסמן, אפשר לסמן ולהקטין. לפני שנעבור פה למעלה לכתיבת קסם ולכל מה שמופיע פה בסרגל, בואו נראה מה יש לנו פה בפלוס. הפלוס הזה נותן לנו פעולות מהירות. ברגע שלחצתי על הפלוס, יש לנו כאן כל מיני פעולות. יש לנו את כתיבת הקסם, יש לנו עיצוב, יש לנו עיצוב שניתן לגלילה, יש לנו גודל של כותרת, כותרת משנה, וגוף הטקסט, טקסט רגיל. יש לנו כאן אופציה להוסיף טבלה במסמך שלנו, או גיליון, או לעשות איזושהי הפרדה. יש כאן גם מעבר עמוד, לעבור לעמוד אחר. שימו לב, יש כאן גם צ'קליסט, רשימה עם סימון וי, רשימת תבליטים, או רשימה ממוספרת. מאוד מאוד פשוט. יש כאן גם עמודות, או חלוקה לשני טורים, 3, 4. יש כאן גם מה שנקרא בלוקים עם הדגשות. כל פעם יש כאן דברים חדשים. יש כאן עוד המון דברים. עשיתי Enter, ושימו לב שהפלוס תמיד מופיע, איפה שהסמן. תמיד אפשר לעבור שוב לפלוס, ולבחור מה שרוצים. בואו נראה מה זה פה, כתיבת קסם. זה פתח לנו חלון, שאנחנו יכולים לכתוב מה אנחנו רוצים לקבל במסמך שלנו, במקום שנשבור את הראש. ניתן לקנווה, ל-AI בקנווה, לכתוב בשבילנו. אז בואו נעשה דוגמה. נגיד לו למשל, כתוב לי בבקשה 5 הצעות לסלוגנים לנעלי ספורט לנשים. סתם דוגמה, אוקיי? והוספתי למשל, תכתוב לי בסגנון ישראלי, קליט ופשוט. אז אחרי שכתבנו, לוחצים כאן על העיגול הסגול. והנה, קיבלנו כאן 5 הצעות לסלוגנים לנעלי ספורט לנשים. כמובן שהוא אומר לנו פה, זה בינה מלאכותית, תבדקו את התוכן, אל תסתמכו ב100% על ההצעות והמידע שאתם מקבלים. אז תמיד בלי קשר כדאי לבדוק מה הוא נותן. אבל בואו נגיד שזה מתאים לי, אז אני יכולה לעשות כאן הוספה או Enter, וזה יתווסף למסמך, אוקיי? ואני יכולה גם להגיד לו, זה טוב, אבל תשנה את זה. לתת לו עוד מידע, למקד אותו. אופציה נוספת זה לקחת את מה שהוא הציע, ולהעתיק את זה לאן שתרצו. לאינסטגרם, לפייסבוק, למייל, מה שבא לכם. על ידי לחיצה פה על העתקה. אבל כרגע אני אעשה כאן הוספה. אז זה שם לי את זה פה. וכרגע זה משמאל לימין.
כדי לסדר את זה, כדי שזה יהיה תקין, כי אנחנו קוראים מימין לשמאל, אני צריכה לוודא שכיוון הטקסט הוא מימין לשמאל, כמו שזה כרגע. אבל כאן אישור הטקסט הוא משמאל לימין. אז אני לוחצת כמה פעמים עד שזה מסתדר. אז לוודא גם את כיוון הטקסט שיהיה מימין לשמאל, וגם את אישור הטקסט שיהיה מיושר לימין. אז זה לגבי כתיבת קסם. פשוט אם אתם לא רוצים לחשוב בעצמכם על דברים, פשוט תכתבו לו מה שאתם רוצים להוסיף או מה שאתם רוצים שיהיה במסמך. כאן יש לנו את הכותרות. אפשר לסמן ולעשות למשל כותרת H1. אם אני אעשה H2 זה יהיה ככה. כאן יש לנו את הגופנים, את הפונטים. אני יכולה למשל לשנות. ראיתם? זה שינה את הטקסט שהיה מסומן. יש כאן גם את הגודל. אפשר לבחור מהרשימה או להשתמש במינוס או בפלוס. אפשר לשנות את צבע הטקסט, אוקיי? למשל כחול. ואפשר גם לעשות הדגשה, כמו מרקר. למשל כזה, אוקיי? וזאת התוצאה. יש לנו כאן גם את ההדגשה, את הכתב הנטוי ואת הקו התחתון וקו חוצה, שזה מוכר לנו כבר מוורד או ממסמכי גוגל. זה דברים מאוד בסיסיים. יש לנו פה את אישור הטקסט, כמו שכבר ראינו. כל לחיצה משנה. הלחצן הזה מאפשר לנו להוסיף גם רשימות. כל לחיצה על הלחצן הזה משנה את סוג הרשימה. לחצתי לחיצה אחת, קיבלתי כאן תבליט, כי יש לי כאן את העיגול. לחיצה נוספת משנה את זה למספרים, ולחיצה נוספת נותנת לי כאן את האופציה לעשות רשימת צ'קליסט. וברגע שלחצתי עוד פעם, זה ביטל את מצב הרשימות, וזה חזר להיות טקסט רגיל. אז אפשר להגיע לרשימות דרך הסרגל, או כמו שראינו קודם, דרך הפלוס. כאן יש לנו הגדרות מתקדמות. כאן אפשר לעשות רווח בין האותיות עצמן, או בין השורות. בואו נראה. שימו לב, כרגע אני משנה את הרווח בין האותיות. יש כאן גם הגדרות נוספות. הגדרות נוספות נותנות לנו פה, חוץ מהמרווחים, גם את מיקום הטקסט. כברירת מחדל, זה טקסט רגיל, אבל יש כאן גם אופציה לכתב עילי או לכתב תחתי. ואני סוגרת פה ב-X. כאן יש לנו הגדל כניסה, שזה בעצם דוחף את הטקסט פנימה. כמו שאפשר לראות, זה מרחיק את הטקסט מהשוליים. או ההפך, הקטן כניסה. ואז זה מחזיר את זה להתחלה. וכאן, כמו שראינו, זה כיוון הטקסט, וכאן יש לנו פעולה שמאפשרת לנו לסמן משהו, ולהעתיק את הסגנון שלו לטקסט אחר. בואו נראה. הטקסט הזה מסומן, אוקיי? אני לוחצת פה על העתק סגנון, ואני למשל אסמן את השורה הזאת. סתם לדוגמה. שימו לב, השורה שסימנתי קיבלה את אותו עיצוב, את אותו סגנון, בדיוק כמו הטקסט פה למעלה. העתקתי את הסגנון. כמו שאתם רואים, הדברים פה מאוד מאוד פשוטים. הראיתי לכם את הדברים הבסיסיים. אתם יכולים לכתוב כאן כמעט כל דבר שאתם יוצרים במסמכי וורד או במסמכי גוגל. אפשר לשלב פה תמונות, טבלאות, הכל דרך הפלוס. מאוד מאוד פשוט. אז בואו נגיד שכתבנו משהו ואנחנו רוצים לשמור את המסמך.
קודם כל אנחנו ניתן למסמך שלנו שם. אז אנחנו נעבור פה למעלה. נסמן וניתן לו שם. למשל, מסמך לדוגמה. כמובן תכתבו איזה שם שתרצו ועושים Enter כדי לקבוע. אז זה השם של המסמך שלנו. כמו כל תמונה בקנווה, גם המסמכים נשמרים אוטומטית בתוך אתר קנווה, בתוך הענן יחד עם כל העיצובים שלנו. אם אני אעבור פה לדף הבית, הנה המסמך. אני יכולה ללחוץ עליו, והנה הוא מופיע עוד פעם. ואני יכולה לעבוד עליו ולשנות, להוסיף, לעדכן, והכל נשמר אוטומטית. ממש כמו שאנחנו מעצבים תמונה. אין צורך לעשות כל פעם שמירה. אז זה גם יתרון. עכשיו בואו נגיד שאני רוצה לשמור את המסמך הזה גם במחשב. אז אני עוברת לקובץ ואני עושה פה הורד. כאן אני יכולה לבחור את סוג הקובץ. אז יש לנו אופציה שנקראת PDF רגיל, שזה מומלץ למסמכים ולהודעות דואר, דואר אלקטרוני, או לשמור את המסמך הזה כקובץ וורד, שנוכל לפתוח אותו גם בתוכנת וורד, במחשב. כל אחד יבחר מה שהוא רוצה. אני אשאיר את זה כמו שזה, PDF רגיל. יש לנו כאן אופציה שנקראת דחיסת PDF. שימו לב שהאופציה הזאת קיימת וזמינה רק למי שיש לו קנווה פרו, קנווה בתשלום, כי יש לנו כאן את הסימן של הכתר. דחיסת PDF זה בעצם דוחס את התמונות, אם יש לנו תמונות במסמך שלנו, וזה מקטין את הגודל של הקובץ, וזה יכול גם לעשות ירידה באיכות התמונה. שוב, במידה ויש תמונות. אם המסמך שלכם כולל רק טקסט, אז אין שום סיבה שתעשו דחיסה. אופציה נוספת זה להוסיף סיסמת הגנה למסמך שלנו. אז אם אתם רוצים, תסמנו, והוא מציע לכם כאן סיסמה. הוא מציע את זה באופן אוטומטי. והוא כותב לכם שהסיסמה חזקה וקשה לניחוש. אם אתם לא רוצים את הסיסמה שהוא מציע, אפשר לסמן ולהקליד כאן כל סיסמה אחרת שתרצו. אפשר גם להעתיק את הסיסמה ולשמור אותה, כדי שתזכרו. בכל מקרה, אם אתם בוחרים סיסמה, תוודאו שאתם כותבים אותה בצורה מסודרת, בדף או במחברת, כדי שזה לא ילך לכם לאיבוד. כי אם לא תהיה לכם הסיסמה, לא תוכלו לפתוח את המסמך. וכאן יש לנו את גודל הדף. ברירת המחדל זה A4, ואנחנו עושים הורד. ואז יש לנו את החלונית של שמירה בשם. אם אצלכם החלונית לא מופיעה, זה יישמר לכם אוטומטית בתוך תיקיית דאונלוד, בתוך תיקיית הורדות. אז תבדקו שם. יש לנו פה את סוג הקובץ, אני בחרתי PDF, ואת השם שנתתי לו. תשמרו איפה שמתאים לכם, אבל תזכרו איפה שמרתם. ועושים סייב, כרגיל. פתחתי את צייר הקבצים, והנה יש לי פה את המסמך לדוגמה. הוא שמור לי במחשב, ועדיין יש לי את העותק שלו בקנווה. אני פותחת אותו, והנה המסמך שפתחתי אותו, כרגע במחשב, בתוכנה להצגת קבצי PDF. תראו איזה יופי. אז ככה יוצרים מסמכים בקלות בקנווה. קנווה זה לא רק ליצירת תמונות, יש כאן ממש הכל. זאת גם אופציה שכדאי לדעת אותה, אם לפעמים אין לכם וורד, אין לכם גישה לוורד, אין לכם אופציה להיכנס למסמכי גוגל, לא משנה מה, כל סיבה שהיא, ואתם צריכים לכתוב משהו, תדעו שיש לכם אופציה ליצור מסמכים, קבצים, גם דרך קנווה. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לייק, מוזמנים גם לשתף אותו עם אנשים אחרים. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.